אז עכשיו מתחיל הזולה של אמא של הרבי. קראו לה הרבנית חנה. והיא בעצם הייתה אמא של הרבי שלנו. והיא הייתה מאוד מאוד צדיקה. עד כדי כך שהיא הלכה עם בעלה רבי לוי יצחק, זה מי שנתתי את הספר שלו פה, אבא של הרבי, לגלות. הרי פעם ברוסיה, הגויים, הם היו שונים את היהודים. נכון. מה זה נראה כשונים מכתבו? אז הגויים הם היו שונים את היהודים. ועד כדי כך שהם אפילו היו שולחים אותם לכלא. בגלל מה? בגלל שהם הפרישו את התורה ואת היידישקייט. את היהדות. וגם אבא של הרבי, הוא גם היה רב מאוד מאוד. והוא היה מקובל. והוא גם אותו שלחו בהתחלה לכלא ועד לגלות. ובגלות הזאת אז אמא של הרבי, היא בעצם הייתה עוזרת לבעלה. איך? היא הייתה לוקחת כל מיני שמחים והייתה מרתקת אותם ועושה מזה דיו. ועד ככה בעלה היה כותב את החידושי תורה. ובעצם בזכותה אז היום יש לנו את החידושים. אבא של הרבי כתב. על הזוהר ועל התניא, והוא היה כותב. ועכשיו אתה שאלת אותי מקודם מה זה השגחה פרטית. אז המושג הזה התחיל מהבעל שם טוב.
ובן שממר שכל דבר שבהמשכה פרטית אפילו עכשיו אני לא תנפרבי זה גם בהמשכה פרטית, נכון? אז לבא השם טוב הוא עושה שבעצם קבע את המושג הזה ההשגחה הפרטית ובגלל שזה בעצם ההתוועדות הראשונה של השנה אז נספר את הסיפור עם הרבי והבת הרי כל שנה במוצאי ראש השנה ובמוצאי שמחת תורה ובמוצאי פסח הרבי היה עושה התוועדות ואמרנו שההתוועדויות של הרבי זה לא היו התוועדויות קצרות כמו שלנו זה היה התוועדויות ארוכות מאוד והרבי היה אומר מאמר ושיחה ועוד שיחה ועוד שיחה ובמוצאי ראש השנה או במוצאי פסח או במוצאי שמחת תורה או במוצאי שבועות הרבי בסוף ההתוועדות היה עושה הבדלה ואחר כך הוא היה עומד על הרגליים כמעט כל הלילה והיה מחלק זה כולם מהגביע שלו, מההבדלה. ונראה לי שזה היה במוצאי פסח. אז החזן התחיל להמשיך ברוסית. אחד מ... יודע, והבת שלו הצטרפה איתו וזה לא כל כך שנוע לשמוע בנות שרות ובפרט לא את הזמרים ואת הזמרות של הדור הזה, של הדור האחרון אז זה לא כל כך, אז הרבי אמר לרב גרונר להגיד בעדינות לבת הזאת שתמחא כפיים וככה היא תעזור לאבא של הבן שם אז הבת מחאה כפיים והרבי עצר את הכל כל החלוקה
הניח את הגבייה על השולחן, ובמקום לזעוק על הבת שתתבייני לך, תראי, יש לי פה כמויות על אנשים שתתבייני לך, מה זה לא? הרבי אמר לבת ומחא את הכפיים. תתאר לך בן אדם היום בן 80 בערך שמישהו מפריע לו לעשות משהו. אז מה הוא יעשה? זה כלום, נכון? הוא אמר את זה. אז הרבי, לא. הרבי עבר לבת בעצם. הבנת מה הרבי עשה? במקום לשוק על הבת, תתביישי לך. ככה את מעכבת פה את כולם, לא. הרבי עשר את הכל ומחא את הכפיים. הוא בעצם עזר לו. אני רוצה להפריע לה, אך הוא עזר, נכון? זה מהסיפור הזה. אפשר להבין בעצם מי זאת הייתה אמא של הרבי. שעכשיו מתחיל ההילולה שלה. חנה. כן, הרבנית חנה. הרבנית חנה. והרבי הוא כל יום היה הולך לבקר את אמא שלו. כל יום. אני אמרה שם.